הלאה. שנקרא ידידים שפועלים לשם שמיים להציל ולעזור בכל מיני אפשרויות שיהודי זקוק לעזרה. כדוגמה, ילד ננעל ברכב, מזעיקים אותם, מצילים מיד. יהודי שקרה איתו מקרה מסוים בדרך, בבית, שזקוק לעזרה, הם מגיעים מיד. הם ידידים של עם ישראל, ידיד השם, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. שיהיה לכם טוב והצלחה וברכה, בחיני רצון. מתנדבי ידידים, מרחב העמקים, אוהבים אתכם, תמשיכו לעשות דברים טובים. ראש הממשלה שלנו, מר בנימין נתניהו, רוצה לברך אתכם, בבקשה. רבותיי, רבותיי יקרים, אני שמח להגיד לכם שאתם האנשים האחרונים שמה שנקרא עוצרים את הפנצ'רים בשורה האחרונה. ידידים שבאים, לא רק פנצ'רים, להוציא אדם או תינוק מרכב שהוא ננעל בתוכו, זה פשוט הצלת חיים לכל דבר. כל הכבוד לארגוני הצלה אחרים, כל הכבוד לכם ידידים, גם הרב אריה דרעי, שר הפנים, צפון ספסוף הנגב וצפון העמקים, חושב כך. אשריכם ישראל, מרחב העמקים, כן ידידים, אני חושב שמגיע לכם הרבה יישר כוח על כל הדברים הטובים שאתם עושים, כן? לא פעם אחת ולא פעמיים אני שומע על מקרים שמתגלגלים לפתחנו מטבע הדברים, גם במשרדים שלי, גם במשרדים של ראש הממשלה, על דברים גדולים שאתם עושים בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, ואתם סיירת המטכ"ל של עם ישראל, בחסדים שלכם. תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו הלאה בכל הכוח בעזרת השם. מה יש לך לומר? מרבוז'י. אני רוצה לומר שאני אהיה גדול, יהיה לי רכב ואני ישר יהיה מנוי לידידים. אני אומר לכם מילה שלי, ובאמת, וכמו שמיילך כאן אומר, אתם עושים חסדו את החסד. יאי יאי יאי, מה מצב השם חסדו. ידידים מרחב העמקים. גוד לק. לחברים הידידים בארגון ידידים מרחב העמקים, ישר כוח על כל העבודה שלכם, על כל הקידוש השם שאתם עושים. הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לחלץ ולעזור ולסייע לכל הערכים היהודים. הרבה אנשים באים לבקש ברכה ליום הולדת או לכל אירוע אחר, אז אתה אומר, כן, מה לי ולהם? אבל ארגון ידידים? מי לא קשור לידידים? מי לא נזקק לידידים? הרי הרעיון של הארגון הזה הוא אדיר, ובפרט ידידים באזור שאני מתגורר, מרחב העמקים, תבורכו מפי עליון.
כמה צריך אתכם, וכמה, כמה, כמה אנשים מעריכים ומעריצים אתכם. תבורכו, שיהיה לכם ערב גיבוש מדהים, חג שמח, ושנה מבורכת. שוב, תבורכו, תבורכו, תבורכו. חג שמח. אני רוצה לברך את הארגון ידידים באזור גלבוע מעומק הלב על עצם הרעיון שרוצים לעזור לזולת, ובאופן מיוחד לברך את אהובי יקירי רב יוסי קקון, שהוא מסור לכל ענייני של קדושה. עם ישראל מבוסס על התורה. רב עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זאת אומרת, זה כולל את כל התורה שהקדוש ברוך הוא, שהוא אבא שלנו, רוצה לראות איך שאנחנו אוהבים אחד את השני. אתם במכוניות הזאת, במוכנות לעזור, לקום באמצע הלילה, לתת מעצמכם, לצאת בקיץ, בחורף, לעזור לזולת, במוכנות הזאת, אתם מקיימים כל רגע ואהבת לרעך כמוך. אז אני רוצה לברך אתכם מעומק הלב, שהשם ייתן לכם בריאות ונחת ושמחה, שתוכלו לעשות טוב, ומהטוב הזה יצא טוב לכלל ישראל, כי זה ממליץ טוב על כלל ישראל, ונזכה לגאולה השלימה, אמן ואמן. אני רוצה לברך מעומק הלב את ארגון ידידים מרחב העמקים, שעושים עבודה טובה ועוזרים להרבה אנשים. באופן אישי נעזרתי בכלל בארגון ידידים, ואני מכיר הרבה אנשים. אתם עושים הרבה קידוש השם, ואנחנו רוצים לחזק את ידכם, ותמשיכו להפוך ולהפוך ולהצליח בעזרת השם. אנחנו ברשותכם, חג שמח. אני לברך את כל חברי ידידים מרחב העמקים על כל העזרה שאתם עושים והחסד, וכל הכבוד, אנחנו מצדיעים לכם. תמשיכו ככה.